המצב היה מאוד מאוד דליק. תחושת הפחד הייתה משותפת, יענו. הערבים פחדו והיהודים פחדו. היה מפחיד לצאת לרחוב, הבן שלי גם הותקף על ידי שוטרים. כינסנו את כל הגורמים הרלוונטיים ביפו. המשמר היהודי-ערבי, קבוצה שהתנדבו אליה כ-4,000 איש, והתחילו לעשות שיעורים בשטח. אם היינו מקבלים חס וחלילה קריאה של איזה התארגנות, של איזה מקרה של אלימות, אז הם היו יוצאים לשטח ומרגיעים את הרוחות. בחורה ערבייה שהתקשרה אליי אמרה לי, אני נוסעת באוטו, ומסביבי על אופנוע יהודי מסמן לי כל הזמן שהוא ירצח אותי. תארי לך שהייתה מתחממת, נותנת גז, דורסת אותו. גבנו מיד על כל דבר, על כל ניצוץ שיכל להדליק את הרחוב. קבוצות היו מחולקות לערבים ויהודים, וזה עבד בצורה יוצאת מן הכלל, ואנשים שיתפו פעולה. זה היה פשוט מאוד מחמם את הלב לראות את זה. הטמבוריה של עומר במרכז יפת היא מרכז העצבים של הפעילות החברתית ביפת. היה 5 אנשים שפטרלו, פתאום הפך להיות 10 ו-20, הפכנו להיות מין חברים כאלה. התחלנו לגייס ולתמוך בערבים שנזרקו מהעבודה ללא סיבה, רק בגלל שהם ערבים. היה לנו את הסיוע המשפטי, הסיוע במזון. גם משפחות יהודיות וגם משפחות ערביות. משמר היה מספק עזרה מבחינת קרטונים, מבחינת חמגשיות. לעשות פעולות משותפות של יהודים וערבים. כולנו, הרוב המוחלט ביפו, רוצה חיים מכובדים. זה המהות של מה שקרה. אנחנו כולנו התחברנו כבני אדם. ושאף קיצוני יהודי או קיצוני ערבי לא יקלקל את זה.